מה שלומך היום? שקט? טוב. אורי, כמה זמן? חמש דקות, חמש. לא. חמש. לא, אין שעתיים, חמש. אורי, חמש. מה הכי מהר שאתה יכול לשלוח לי את החלוק? חמש. אף אחד לא יודע. אף אחד לא. את יודעת, ועכשיו אני יודע. למריה. את ממש עדיין רחוקה, רחוקה, רחוקה מהאמת. אני לא יודעת לאן זה הולך להתקדם, אני לא יודעת! שאני אגיד לך?